אני דוקטור אופיר ארצי, אני רופא עור במקצוע. אני כבר מתעסק ברפואה אסתטית 12 שנים. אני מנהל את המרכז המשולב לאסתטיקה, מערך האור בבית החולים איכילוב. יש לי מרפאה פרטית גדולה. אנחנו מספר רופאים, אחיות, קוסמטיקאיות, עוזרי רופא והרבה מטופלים. סקולפטרה מאוד שונה ממוצרים שקיימים בשוק. רוב הציבור מכיר את חומרי המילוי. חומצה היאלורונית. כבודם במקומה מונח, והם אכן מתאימים לאינדיקציות מסוימות. כשאנחנו מדברים על סקולפטרה, זה עולם אחר. ביו-סטימוליישן. אנחנו בעצם מגרים את התאים שנמצאים בעור שלנו לייצר רקמה חדשה וצעירה יותר. זה מוצר שלא היה קיים עד לפני כשנה בארץ. אגב, בעולם הוא קיים כבר הרבה שנים. יש הרבה ניסיון קליני למוצר הזה. זה מוצר שכשאנחנו מזריקים אותו, אנחנו מפעילים את המנגנונים הטבעיים של הגוף לייצר רקמה חדשה ובריאה. ברגע שאנחנו מזריקים סקולפטר לרקמה, קורה קסם. והקסם הזה הוא קסם ביולוגי לחלוטין. הסקולפטר מוזרקת, מגיעים תאים של מערכת החיסון ומנסים לבלוע, כביכול לסלק את הסקולפטר מהרקמה. במהלך התהליך הזה נוצרת דלקת, היא דלקת סאב-קלינית, לא רואים אותה. כתוצאה מהדלקת יש גיוס של תאים שנקראים פיברובלסטים, תאים שמייצרים סיבי קולגן. התאים האלה נכנסים לאותו אזור שנמצא הסקולפטרה ומתחילים לייצר סיבי קולגן, סיבי אלסטין חדשים. בעצם מחדשים את האור, מחזירים אותו לאחור. אם יש מוצר אחד שמחזיר את השעון לאחור, זה סקולפטרה.